אחד הדברים המאפיינים את שמוליק קראוס שהוא כותב, הוא יוצר עם כותבים שרמת הכתיבה שלהם היא משובחת. ינקלה רוטבליט זה השותף הבכיר שלו, והוא גם כתב עם יוצרת, עם מרים אילין שטקליס, תקליט של שירי ילדים, ופה הוא מתאר את הטוט-טוט-טוט, הסינקופות האלה של הבובה זהבה. זה הקטע הבא שאנחנו נבצע, של ינקלה ושל מרים אילין שטקליס. במיטה שוכבת נורית, על ידה יושב דובון, וחתול וגם ארנבת, וכולם רוצים לישון. אז לפתע קמה נורית, אמה היא קוראה, בוא מהר גרש החושך, הוא מפריע ילד רע. צחק הבובה זהבה, וצחק מאוד הדור. למה לגרש החושך, והרי הוא ילד טוב. והרי הוא ילד טוב. עייף הבובה זהבה, ועייף מאוד הדור. הצללים לחדר באו, לא חשים